בעוטף עזה. אז אנחנו מדברים בעצם על יותר מ-20 יישובים שנכבשו או נפרצו בידי מחבלים. לא הכל ברור, גם עכשיו צריכים לומר, אבל אנחנו יודעים לומר שרחובות, שכונות ואזורים שלמים הוחזקו או הותקפו בידי מחבלי חמאס. מיקום היישובים מסביר לנו חלק לא קטן מהסיפור הגדול. נתחיל כאן, מצפון, היישוב הקרוב ביותר לגבול הרצועה, צמוד גדר, הלכה למעשה, תראו את הקרבה. זו הגדר, כאן נמצאים התושבים, המטעים, העסקים של נתיב העשרה, 100 מטרים בלבד שמפרידים בין אחרוני הבתים לשטח האויב, לעמדות התצפית של חמאס, דקה הליכה מהפרצה לבתי התושבים. בערך 850 תושבים גרו שם על הגבול הצפוני, עד כה נספרו לדאבון ליבנו 19 גופות. מנתיב העשרה אנחנו הולכים לכפר עזה, במרחק 2 קילומטרים מהגדר. הנה אתם יכולים לראות את זה כאן, 2 קילומטרים, בערך 4 דקות נסיעה, קחו בחשבון טנדרים, טרקטורים ומה לא, 10 דקות הליכה בצעידה מהירה ברגל. כאן כבר נמצאים, כפי שאתם יכולים לראות, בתי התושבים. הקיבוץ, זמן הליכה קצר מאוד לפי התושבים, חלפו מאזעקת צבע אדום ב-6:30 בבוקר, דקות אחדות מהאזעקה שבה הם מורגלים כל כך, עד שהחלו לשמוע קולות ירי ומחבלים שצועקים בערבית מחוץ לדלתות ביתם, מחוץ לחלונם. לשם, אגב, הובאו אתמול כתבים מכל העולם כדי לתעד את ממדי הטבח, את אכזריותו. אנחנו ממשיכים משם דרומה מעט, דרך היישובים שעטפו באומץ רב שנים ארוכות את הרצועה. נלך לנחל עוז, הקיבוץ ששדותיו גובלים שוב ממש בגדר הגבול. תראו את המרחק על המפה, 100 מטרים בלבד מול סוג'איה. יותר מ-12 שעות נערך כאן הקרב הזה בין שבילי הקיבוץ שהיה פעם פסטורלי והפך למלכודת מוות עבור הורים וילדים שנאבקו בידיים חשופות מול חיות אדם. משפחות שלמות שנטבחו, ומשם אנחנו ממשיכים לקיבוץ בארי. הקיבוץ שנמצא, צריך לומר, לכאורה מרחק גדול יחסית. הנה תסתכלו, כ4 קילומטרים, לכאורה מרחק, רק לכאורה. שם, במקום הזה, בקצה, התרחש האסון הבלתי נתפס, כשאחד מכל 10 חברים בקיבוץ נרצח. עד לרגע זה נספרו 112 קורבנות, תינוקות, ילדים, נשים וגברים שנטבחו ונרצחו במשך שעות ארוכות שהיו בעינם. אנחנו רוצים לנסות להבין קצת יותר על המקום הזה שהפך במובנים רבים לסיפור הטרגדיה של השבת האחרונה. חיים, אתה יושב כאן לצידנו, תושב הקיבוץ, ואני מאוד רוצה לעזר בך כדי להבין אולי קצת יותר, חיים, מה בעצם קורה בשבת בבוקר. בוא נתחיל רגע מהמפה, תנסה להצביע לנו. מאיכן הם מגיעים, חיים? כל הצירים שאתה רואה פה, אופר, הם צירי דו-תכליתיים, ביטחון, אבל גם